תקשיבו טוב טוב, זה הרגע להתכונן. אם אתם רוצות ליהנות, אז תבואו. צ'יסטיות. זה לא לנצח, זה רק עכשיו. בואו ותכירו את שיט השבב. אנחנו משלמות את זה כבר יודעים, וגם יש לזה מדדים. אין תקציב בכלל לשבת אולפנה. מה שנשאר זה לפופקורן וסוכר. אתן לראות את השכבה ולא תמיד קלה. בכל שני וחמישי הן פותחות כאן הפגנה. תאמינו כן או לא, כל השישית כבר פה, והן רוצות הכל ובגדול. תקשיבו טוב טוב, זה הרגע להתכונן. אם אתם רוצות ליהנות, אז תבואו. תקשיבו טוב, זה קורה עכשיו באמת. What you see, what you get, לא לדאוג. הבית ספר מוציא ממני את כל הכוח בשנייה. אם רוצים שתנתו נשמיע את השפה. יש פה רובים? מה? מינימום מלחמה. שכולם שמעו שיצא שיר מטורף, הם ניסו לגנוב, רק חבל שזה לא הלך. אתן לראות את השכבה ולא תמיד קלה. בכל שני וחמישי הן פותחות כאן הפגנה. תאמינו כן או לא, כל השישית כבר פה, והן רוצות הכל ובגדול. תקשיבו טוב טוב, זה הרגע להתכונן. אם אתם רוצות ליהנות, אז תבואו. תקשיבו טוב, זה קורה עכשיו באמת. What you see, what you get, לא לדאוג. תעצרו הכל. לא הבנתי. המורה היא כבר התייאשה, קשה לה להחזיק את כל השכבה. לא הילדות הכי קלות, מזל שהמחנכות עלינו חולות. טלפונים לא מפקידות, יש שמועה שהן פושות. סתם אנחנו צוחקות, כולנו פה ילדות טובות. תקשיבו טוב טוב, זה הרגע להתכונן. אם אתם רוצות ליהנות, אז תבואו. תקשיבו טוב, זה קורה עכשיו באמת. What you see, what you get.